השקיע בו. אחרי זה הגשש גילה באמת שחתכו את הגדר. לא היה לי זמן לזה, לא היה לי זמן, ישר נכנסתי לתוך הבית. לא אוהב לנוח טיפה. אני רוצה להוריד עוד 2. מה אתה רוצה? בוא, תגיע למפה, בוא. מה רוצה ממני? בוא, יש לך משפט, בוא. מה יש לי? משפט, בוא. על מה משפט? יש לך משפט. לא הולך לשום משפט עכשיו. תקשיב לי רגע, יש לך גומיות? אתה מסודר? לא גומיות, אני לא שם גומיות. יש לך איזה עכשיו משפט? מה הוא רוצה ממני? בלי עצבים, אני מבקש ממך בן-פי, מה קרה? תקשיב לבן שבת מה שאומר לך ותיכנס אחרי. בן שבת? אני לא עולה למשפט עכשיו. תקשיב לי רגע. אבל יש לי סיור לעשות. תכף. תסדר את עצמך, טוב. נרגעת? אני רגוע, כן. יאללה. מוכן הבחור למשפט. תעזור את הדרך בבקשה, בן שבת. 515-2170. זה אני. בתאריך 20/12/2003 בהיותך חייל במילואים במטה צה"ל הושטת את ידך בכדי לעצור טרק במקום אסור בניגוד להוראות. יש לך משפחה, יש לך ילדים, יש לך אחים, אחיות, הורים. אם חוטפים אותך מבחינת המדינה, מבחינתנו זה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות. אתה ידעת שאסור לך? ידעתי שאסור לי. זאת אומרת, גם ידעת. זאת אומרת, אפילו אי הידיעה שאינה פוטרת מעונש. אתה מודה? מודה, כן. טוב. אבל תיתן לי עונש על זה עכשיו? בכל מקרה יש לך 14 יום, 7 על תנאי, 7 בפועל, החל מעוד שעה. עוד מעט אתה תישאר פה במעצר. אתה לא חייב להצדיע, אתה יכול לצאת. מה קורה, גבר? תקשיב, זה לא, ברור לך שזה לא עניין אישי. אתה עובר על פקודות צבא. אתה חייל הכי חשוב. כן. אבל עדיין, אתה לא יכול לעשות דברים כאלה. יש דברים כאילו שקצר. אני בעצמי תופס את זה בדרך. זה ברור לי. זה שאני קצין מניה, אתה יודע, חלק מהדברים זה חלק מהתפקיד שלי. דרך אגב, אנחנו יוצאים היום לאפטר ביחד או? לשירותים, לא יודע. אל תראה את השירותים רק שאנחנו עוברים. לחתוך את זה אחד שלו בכל בתחת. לא, של הגסויות האלה פה. אני מהבולים. מהבולים? אתה מגרגר לפני זה? כן. כן? אישה. אישה אמרו לשפוט אותך? לא, היה מגעת כאילו, אבל... עכשיו אני שואל אותך, אני קורא את זה. לא מאמין. מה זה? בוא נקבל הדוח? אין מילים? מה אומר שם? מה אמרת שם? לא, אין תגובה. כתוב כאן אין מיל. יכול להיות שהצגת אין מיל? איפה אתה? כן אחי, שלום, אנחנו שירותי הובלות גדוד 9213 עושים הובלות כחלמיש בחזור. מה אתם עושים? אתם עולים סוכה? איפה שלומית עם כל הקרשים האלה?